טוב, הרעות מהקריות נגד הרעות מהעמקים, דרבי הרעיות שלנו, איך היה המשחק שלכם? היה משחק שקול מאוד, קצת פתחנו יותר טוב, קלנו כמה גולים והכל, אבל חזרו למשחק, בסוף ניצלנו את המצבים שהיה לנו והצלחנו לנצח. ניצחון ראשון, חשוב. היה כדור. איך אצלכם? כמו שאומר, התחלנו לא טוב. לא נשאר זמן לחזור, ניסינו לחזור כמה ש... שתי גולים, ניצחנו אותם בסיבוב הראשון, החזרנו אותו 3 נקודות. מה עכשיו? נשאר לנו עוד 2 סיבובים לקראת הסיום של, נקרא לזה, הליגה הסדירה? מקווים שיימשך הניצחונות. שמע, עכשיו התחברנו, הבאנו כמה חיזוקים. אפשר להמשיך הלאה. יש לנו קבוצה לא רעה. אצלכם? אנחנו, מהסיבוב הבא, חוזרים לעצמנו ומשם ניצחונות. לא נקבל עוד הפסדים. שיהיה בהצלחה לשניכם. תודה רבה, בהצלחה.